לימוד מיוחד בעשרת ימי תשובה, זה באמת לימוד מיוחד. וכל השנה לימוד תורה אין למעלה ממנו. קל וחומר בעשרת ימי תשובה, שבהם אנחנו צריכים קצת לשים בצד את החולין ויותר לעסוק בקודש. אנחנו בסוף פרק י"ג בשער ג', דף קפ"ד. במה אנחנו עסוקים? אנחנו עסוקים במדרגת משה רבינו. זה באמת מתאים לימים האלה, מדרגת משה רבינו. זהו שכתוב, וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני השם. הודיעו עצם בחינת השגת נבואתו, שגם השם אלוקים אצלו הכל בחינת הוויה. כי עניין הכתוב, כי השם הוא האלוקים. זה מה שאנחנו אומרים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. בדיוק בימים האלה, אין עוד מלבדו. ומאז ואילך לא נזכר אצלו, אלא וידבר השם, ויאמר השם. וזה מה שכתוב בסוף חומש דברים, ולא קם נביא אשר ידעו השם פנים אל פנים. כלומר, משה רבינו, מדרגת נבואתו היא משם הוויה, י' כ' ו' כ', שזאת מדרגה מאוד מאוד עליונה, וזה מה שכתוב בתיקון כ' ו', לגבי הרען לא התחזיה אלא במנעלים, אבל לגבי משה בלא כיסויה כלל. כלומר, הקדוש ברוך הוא התגלה להקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבינו בלי מחיצה, בלא כיסויה כלל. ורזה דמילה וערה אל אברהם, כלומר, אל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. והוא גם כן עניין מאמרם בסוף פרק כיסוי אדם במסכת חולין, גדול שנאמר במשה ואהרון יותר ממה שנאמר באברהם. דאילו באברהם כתוב ואנוכי עפר ואפר, ואילו במשה ואהרון מה כתוב ואנחנו מה? כי עפר ואפר על כל פנים מתראה עדיין למציאות עפר. אבל משה רבנו עליו השלום אמר ואנחנו מה? כאילו אין שום מציאות בעולם כלל לגמרי. ואם כי גם את אהרון כלל איתו בזאת הבחינה וכמאמרם גדול שנאמר במשה אהרון, לפי שתלונת ישראל הייתה על שניהם, השיבם בלשון רבים, אבל העיקר בזאת המדרגה הנוראה היה הוא לבדו. כלומר, כשאברהם, חכמים עושים השוואה בין מדרגות הענווה של אברהם, משה ואהרון, אפילו דוד המלך, מה כתוב באברהם? ואנוכי עפר ואפר. כשהשם בא לדבר איתו על סדום, אומר אברהם, אני מרשה לעצמי לדבר עם השם ולהגיד, ולהגיד מה אני חושב, למרות שאני עפר ואפר. זה להגיד, אני עפר ואפר, ונפשי כעפר לכל תהיה, זה אנחנו אומרים בסוף כל המידה. זה נכון שזה המון ענווה להגיד דבר כזה, שהאדם יגיד על עצמו שהוא עפר ואפר. אבל עדיין עפר ואפר זה משהו. זה עדיין משהו. משה רבינו, מה הוא אומר? ואנחנו מה? מה זאת אומרת? אין הגדרה מה זה מה. אין הגדרה. אנחנו אפילו לא מגדירים מי אנחנו. להגיד, אנוכי עפר ואפר, זה הגדיר, זה להגיד. זה המצב שלנו. הקדוש ברוך הוא לקח עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. יש פה מציאות. משה רבינו מגיע למדרגה ש... בא, הוא אומר, אין לנו מציאות, ואנחנו מה? כלומר, ביחס אל השם, מה אנחנו? זה מה שאנחנו אומרים עכשיו בתפילות.
מה אנחנו, מה חיינו, מה צדקותינו, מה? אין לנו הגדרה בכלל, כי ביחס אל השם אנחנו לגמרי מתבטלים. ואומר בעל נפש החיים, דווקא בגלל זה המדרגה של משה רבינו היא הכי גבוהה. כלומר, שימו לב, זה נראה דבר פרדוקסלי, אבל מצד האמת יש פה סוד גדול. ככל שהאדם יותר מתבטל, מדרגת הנבואה שלו יותר גבוהה. ולמה? פשוט. יש לך מציאות. במציאות הזאת תופס מקום האדם. מה שהוא משאיר זה לשם. אבל אם יש לך אדם שמבטל לגמרי את המציאות שלו, אז הכל פנוי אל השם. ולכן הנבואה שמתגלה אליו היא במדרגה הכי גבוהה. כי הוא כולו פנוי, משאיר מקום רק להופעת השם בו. זה נקרא מדרגת מה. כלומר, כשאדם מגיע למדרגה שמשה רבינו מגיע, להתבטל זה לא דבר פשוט. זה לא דבר קל, זה צריך להיות מאוד אמיתי. מצד אחד אתה מתבטל, אבל מצד שני אתה רוצה להיות צינור להופעת רצון השם בעולם. אם אדם מתבטל ואומר אני כלום, אפס, סמרטוט, זה לא יעזור. למה? כי איך הקדוש ברוך הוא יתגלה בדבר כזה? כלומר, האדם צריך להתבטל בצורה כזאת שנכון שהוא כולו ענווה והאיש משה ענו מכל אדם, ומצד שני, כן? ענו מכל אדם, אנחנו מה? מצד שני, עכשיו אני כולי מוכן ומזומן לגלות את רצון השם. מה העניין שמשה היה צריך לחסות את פניו? העניין שמשה היה צריך להסתיר את פניו זה בדיוק בגלל זה. כל אדם יש בו נשמה. ויפח באפיו נשמת חיים. האדם נברא בצלם אלוקים. איך יכול אדם להסתכל בפניו של אדם אחר, כששם בפנים שלו מתראה צלם אלוקים שבו? איך יכול להיות? כי המציאות הגופנית של האדם מסתירה את הצלם אלוקים שבו. אתה מרגיש, אתה רואה, אתה אומר, פניו מאירות. משתמשים בביטוי להגיד, הפנים של האדם מאירות. ממה הן מאירות? לא מהאור החיצוני, מהאור הפנימי. בסדר? עכשיו, מה קורה אם יהיה מצב שהצלם אלוקים שבאדם לא מוסתר? לא מוסתר. אי אפשר לעמוד בזה. אתה לא יכול להסתכל על משה רבנו. אי אפשר היה להסתכל על משה רבנו. משה רבנו רצו להתקרב אליו, אנשים נבלו. למה? קרן אור פניו. קרן אור פניו. מה זה אומר? שהאור הנשמתי, נר השם, נשמת אדם, נראה היה דרך הפנים של משה רבנו. פנים זה לשון פנים. הולך תמיד עם מסכה? אז בואו נסביר, אז מה קרה? בסדר, זה המצב, מה לעשות? משה רבנו במדרגה כל כך עליונה, שהפנים שלו מאירות מאור נשמתו, לא ניתן להתקרב אליו, אבל יש לו תפקיד, הוא מנהיג, ואנשים צריכים להגיע אליו, ללמוד ממנו תורה, להתייעץ איתו, לשאול שאלה בהלכה, איך עושים? מה עושים? אי אפשר להתקרב אליו. הכוונה היא שמשה רבנו צמצם את מדרגתו. הוא לא נתן למדרגה שלו להופיע במלואה. משל, למה הדבר דומה? לילד שואל שאלה את המורה. המורה יודע הרבה יותר מהילד. אז הילד, המורה שואל את הילד שאלה. והילד אומר, מה?
מה, למה אתה שואל אותי? אתה לא יודע? אומר המורה, לא, אני לא יודע. אתה לא יודע? לא, אולי אתה יודע. וככה הוא עוזר לילד להתחיל לחשוב. אם כל דבר הוא יגיד לו מראש, אז הילד אף פעם לא יסתקרן, אף פעם לא ישאל, אף פעם, זה כמו שאנחנו רואים בהגדה של פסח, אנחנו לא יודעים את התשובות? שואלים שאלות בהגדה של פסח, למה אנחנו לא יודעים את התשובות? ברור שאנחנו יודעים את התשובות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה אתה שואל? אתה לא יודע? אלא זאת שיטה, זאת דרך. מתוך ששואלים, עונים, מתוך שעונים, מדברים, מתוך שמדברים, מספרים, מבררים, מוסיפים חוכמה. אז אותו דבר. אז מה משה רבנו היה עושה? הוא היה עושה את עצמו קטן. הוא היה עושה את עצמו קטן. אם הוא היה, כל אדם שהיה בא אליו, ומשה רבנו היה אומר לו על המקום, תשמע, אתה שמעון בן יעקב, זה המעשים שעשית היום. הבן אדם היה נבהל. היה אומר לו, הכל. כי משה רבנו היה רואה את הכל. אז הוא היה עושה את עצמו כאילו לא יודע. כן, שלום, שלום, מה קרה? יש לי איזו שאלה. אם אדם עשה דבר כזה, ואם הוא עשה דבר כזה, אז מה התיקון שלו? משה רבנו כמובן הבין הכל, ידע בדיוק למה הוא מתכוון. אבל הוא עשה את עצמו קטן, עד היום ככה זה. לא, טועים בחכמים, בגדולי עולם, כאילו, הם לא יודעים, הם... פעם סיפרתי סיפור על, על הרב שלמה זלמן נוירבך. פה סיפרתי סיפור מדהים, באמת. סיפרתי סיפור, סיפור מדהים, שהיה יהודי שהתלווה אליו, והרב שלמה זלמן הלך בדרכו, פתאום פוגש אותו חכם, הוא אומר לו, שלום, שלום, שלום עליכם, וואי, תראה איזה חידוש התחדש לי היום. והוא מתחיל לספר את החידוש שהתחדש, הוא למד דבר מסוים, ובאמת זה הרשים אותו מאוד מה שהוא למד. והוא שואל את הרב שלמה זלמן, כבודו פעם שמע לדבר הזה? לא שמעתי אומר את זה. משהו מעניין, מה שאתה מספר. איפה ראית את זה? אני ראיתי את זה באיזה ספר, חידוש, התרדש לי. נכון, זה יפה, אומר לו, זה מאוד יפה. מה, איפה ראית את זה? זה שעומד ליד הרב שלמה זלמן נוירבך, אמור, מסתכל על כל המחזה הזה, אמור. למה? בדיוק לפני שפגשו את היהודי הזה, הרב שלמה זלמן נוירבך סיפר לו על העניין הזה. הוא דיבר איתו, הוא אמר לו, תדע לך, בספר הזה כתוב ככה וככה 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 וככה. סיפר, פתאום הם פגשו את היהודי הזה, והיהודי הזה מתחיל להגיד לו בדיוק מה שהוא אמר לו לפני דקה. והוא שומע, אומר, מה שמעת? והוא מתעניין. זאת אומרת, הוא לא רק שואל אותו, באמת, ואתה ככה הבנת את העניין? זה לא נראה לך שיש בזה קושייה? אומר, לא, אפשר לתרץ ככה. כן, יש לך תירוץ טוב. איזה יופי, אני מאוד שמח לשמוע לתירוץ. באמת, מפי לפלאים מה שראית. וכל זה, הוא סיפר שלפני דקות, כמה דקות, בדרך, כל זה דיברו ביחד. והוא כאילו לא ידע כלום. עשה את עצמו חידוש. פעם ראשונה בחיים שמע את הדבר הזה. אז זה מה שמשה רבנו היה עושה כל היום. ואנחנו מה? זאת אומרת, אבל זה בדיוק מה שגרם ואפשר להופעת הנבואה הכל כך גבוהה וכל כך גדולה שהייתה במשה רבנו. למה? כי אנחנו מתבטלים לפני השם. בדיוק מה שאנחנו עושים בעשרת ימי תשובה. אנחנו בעשרת ימי תשובה מנסים ככה לעשות. השם הוא המלך, המלך הקדוש, המלך המשפט. מבינים? לא מבינים, זה גזירת המלך. הקשר בין משה רבנו לעבודה שבו ערכו שכתוב, ולא כיסו
לפי הכלל, מה הכוונה? לא היה בכלל, כאילו היה יודע מה זה השם? לא, זאת לא הכוונה. הכוונה שבדרך כלל כל נביא, כשהשם היה מנבא אותו, הוא היה מנבא אותו על ידי משל. גם היום, כשאנחנו רוצים להסביר לפעמים דבר מסובך, הנה, נתתי לפני זה משל של המורה והילד, כדי להסביר את העניין. מה עשיתי? נתתי משל. וככל שהדבר הוא יותר מסובך ויותר קשה, צריך יותר לתת משל. נכון? משה רבנו לא היה צריך משל. השם היה אומר לו את הדבר הכי גדול, הכי גבוה, הכי קדוש, ומשה רבנו היה מבין אותו. כמו, זה נקרא פה אל פה, אדבר בו. לא על ידי משל, אני אספר לך סיפור, כן? כולם אוהבים לשמוע סיפורים, אבל העיקר בסיפור זה מה שמסתתר בסיפור, נכון? אז יש אנשים, כשהם שומעים את הסיפור, מה ייקח בשבילם? סיפור. הסיפור. וואי, איזה סיפור נחמד, יפה. אבל מי שאמר את הסיפור, הוא הלביש בתוך הסיפור דברים עצומים, דברים גדולים מאוד, עניינים ברומו של עולם. מי שיבין, יבין. מי שלא יבין, שם הסיפור. אז אצל כל הנביאים היו משלים, כתוב בחידות, הקדוש ברוך הוא היה מתגלה אליהם. אתה קורא את הנבואות של הנביאים, אתה רואה דברים, איזה סיפורים, איזה תמונות. מה אתה רואה, ירמיהו? סיר נפוח אני רואה. סיר נפוח. זה הקדוש ברוך הוא ככה מגלה לירמיה, סיר נפוח. מה אתה רואה, הנביא זכריה? סוסים אדומים. מה זה סוסים אדומים? מה זה קשור עכשיו? השם מתגלה על הנביא כדי להראות לו סוסים אדומים בראש? אלא זה דברים כל כך גדולים, כל כך עמוקים, זה הכל סודות על אחרית הימים, על הגאולה, על מה שיהיה לעתיד לבוא. אי אפשר לעמוד בזה. משה רבנו, כן, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אתה מבין? ברור, מבין. זה הכוונה בלי מחיצה. בלי מחיצה הכוונה בלי דברים שהם אמצעיים, אמצעי שמבין. מבין דבר מתוך דבר, דבר מתוך דבר, מדבר מתוך. לפעמים כדי להסביר דבר אחד אתה צריך שעה וחצי. תשמע, תבין ככה, ומתוך זה תבין ככה, מתוך זה תבין ככה. זה בדיוק העניין. אבל אצל משה רבנו אין מחיצה. הכוונה מדבר וישר משה רבנו מבין, תופס. כן. משה רבנו יכול לדבר עם כל אחד. איך שהוא רוצה, כמו שרב הויבך דיבר. אבל אני שאלתי על הקרנה מהפנים שלו, הוא לא יכול לשנות את הפנימיות שלו. זה הנפש שלו שמוקרן. כששאלתי, מה הוא מסכה כל הזמן? זה משל. מה? להגיד שמשה רבנו הסתיר את פנם, זה משל. אני לא הסתיר את משל? זה לא. זה משל. לא ממש. זה המשל. וזה שנאמר בשמות רבה פרשה י' יצחק אמר למשה, מעניין, מדרש מעניין, תראו איזה מדרש. יצחק אמר למשה, אני גדול ממך. אילו נפגשו למעלה בשמיים, יצחק אבינו ומשה רבנו נפגשו למעלה בשמיים, כן? ואז יצחק אבינו אמר למשה רבנו, אני גדול ממך. למה? שפשטתי צווארי וראיתי את פני השכינה. עקדת יצחק. כלומר, מה יצחק אבינו אומר בעצם למשה רבנו? שבזכות עקדת יצחק הוא הגיע למדרגה עצומה. שזה נכון. ברור. נכון? אז הוא אומר לו, תראה,
אני הייתי מוכן למסור את הנפש, וידוע שאנשים שמוסרים את נפשם, ההתגלות של האלוקות לאנשים האלה היא התגלות שאף אחד לא משיג אותה. בסדר? אז זה מה שאומר יצחק אבינו, אני מתוך שפשטתי את צווארי והייתי מוכן לעלות על המזבח, דיברנו על זה בראש השנה, נכון? זה הפיוט שקראנו בראש השנה, נכון? את שערי רצון. אז הגעתי למדרגה שראיתי את השכינה. אני חושב ש... אמר לו משה, אני נתעליתי יותר ממך. אז אני, משה רבנו ענה לו, נכון, זה נכון, אבל המדרגה שלי היא יותר מזה. למה? שאתה ראית פני השכינה וכהו עיניך, אבל אני הייתי מדבר עם השכינה פנים אל פנים ולא כהו עיניי. מה מסופר על יצחק אבינו? שכהו עיניו. לכן אפשר להחליף בין יעקב לבין עשיו בקבלת הברכה. כלומר, כשיצחק אבינו ירד מן העקדה, הוא כבר לא רואה. הוא ראה את פני השכינה, וכבר הוא לא ראה. משה רבנו אומר, אני ראיתי פני שכינה, ולא כהו עיניי. מה הוויכוח הזה? כל אחד עכשיו בא. משל. כל אחד, ברור. למה? כמובן זה משל. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת, שיצחק אבינו בא ואומר, המדרגה של מסירות הנפש שלי בעקדת יצחק, היא הביאה אותי לעלות לשמיים. פרחה נשמתו והגיעה למדרגות הכי גבוהות. אמר, נכון, אתה לא ירדת משם. כהו עיניך, הכוונה היא, ליצחק אבינו, מהרגע הזה כבר לא הייתה לא מציאות אנושית יותר. ולכן, מי עכשיו מנהל את כל העניינים? מי? אשתו. אשתו רבקה. זהו. כי יצחק אבינו, הוא כבר במדרגה אחרת. הוא כמו מלאך. אחרי עקדת יצחק, יצחק אבינו הוא כמו מלאך. מי מנהל את כל העניינים? אשתו. אשתו מנהלת את העניינים. מי ייכנס, מי יקבל את הברכה, מי יקבל את הבכורה, היא אומרת ליצחק, יעקב חייב לברוח ללבן, הכל, זהו. עליי קהילת חבני, אני מחליטה פה, זהו. מה עם אבא? אבא לא פה, אתה לא מבין שאבא לא פה? אבא הוא נשאר בשמיים, כהו עיניו. כלומר, אין לו כבר מפגש, אין לו כבר מפגש עם ענייני העולם הזה. אין לו, הוא מדרגה. הוא יצחק כולו אלוקי. בא משה רבנו ואומר ליצחק אבינו, נכון, אתה ראית את השכינה, אני מסכים, אבל כהו עיניך. כלומר, זה כבר, אתה לא יכולת לחזור להיות בן אדם אחרי מה שראית. אני ראיתי את השכינה, ירדתי מהר סיני, המשכתי לחיות פה למטה, ולא כהו עיניי. מה הכוונה? אני יכול לחיות איש האלוקים. גם העולם הזה, גם העולם הבא, גם העולם הבא, גם העולם הזה. אין לי מחיצה. אני עובר חופשי. מעולם לעולם עובר חופשי. אז זה מדרגה שהיא מדרגה שאנחנו בכלל לא יכולים לתפוס אותה. מה, אתה אדם או אתה מלאך? אם אני רוצה, אני מלאך. אם אני רוצה, אני אדם. אם אני רוצה, אני אדם. אם אני רוצה, אני מלאך. אני, יש לי מעבר חופשי. אין גבול. אני לא צריך לעבור תחנת הגבול. זה מדרגה שאנחנו לא... זה קשה לנו להבין. זה העניין שמשה רבנו התבטל. מה הכוונה התבטל? גם כשאני בעולם הזה, אני כולי עם השם. אני לא... זה לא, אם אני בעולם הזה, אני לא בעולם הבא. תראו מה שקורה לנו ביום כיפור. מה קורה לנו ביום כיפור? יום כיפור, אנחנו רוצים להגיע לקדושה. בסדר?
אז מה אומרים לנו? תשמע, אם אתה רוצה להגיע לקדושה, צריך להפסיק לאכול, צריך להפסיק לשתות, צריך להפסיק הכל. תהיה כמו מלאך. אתה לא יכול להישאר בתוך ענייני העולם הזה ולהיות קדוש. אתה לא יכול, אי אפשר. זה לא המדרגה שאפשרית. נכון, אבל אתה לא יכול להיות יום כיפור כל השנה. יום אחד, חלס. אם עברת יום מכיפור אחד בשלום, כל הכבוד לך. אתה לא יכול, זה לא מדרגה שאתה יכול להמשיך להחזיק אותה. אבל משה רבנו יום כיפור אצלו, זה כל השנה. כל השנה הוא יום כיפור. כן. כן. מתי יצחק אבינו חפר את את הבארות של אבא שלו? זה לא היה אחרי העקדה? כן. שהבארות שכבר חפר אביו. כן. זהו. זאת אומרת, הוא בעצם ממשיך את דרכו של אביו. בדבר הזה הוא ממשיך את דרכו של אביו. זה נכון, אתה צודק, יש לו הצלחה גם בעולם הזה. אבל ההצלחה שלו בעולם הזה זה להמשיך בדרך שכבר סללו לו. הוא מדרגה של מידת האמת, הדין. הוא כל החסרונות של העולם הזה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא יכול לצאת מארץ ישראל. כדי לצאת מארץ ישראל, האדם צריך להיות מסוגל לחיות טומאה. אם אדם לא יכול לחיות טומאה, הוא לא יכול לצאת לחוץ לארץ. מי שיצא לחוץ לארץ הוא חי טומאה. זה ברור. מי שלא מסוגל לחיות את הטומאה, הטומאה תהרוג אותו. הוא לא יכול לצאת לחו"ל. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא, הוא בארץ הזאת, אתה לא, אם אתה תצא לחו"ל, אתה לא תחיה. זה לא רק ציווי אלוקי, גזרה, אל תזוז מפה, אסור לך לצאת לחו"ל. למה? כי אם אתה תצא לחו"ל, אתה לא תחיה. אתה לא מתאים למדרגה של חוץ לארץ, מדרגת הטומאה של חוץ לארץ, אתה לא מסוגל לזה. הנשמה שלך תעזוב אותך. אתה תעבור את הגבול, כבר הנשמה שלך תעבור אותך. היא תעזוב אותך. היא לא תישאר איתך. יש לך נשמה שעלתה על השמיים, היא לא מסתדרת עם ענייני החול. היא לא מסתדרת. חול זה אותיות חול. ארץ ישראל נקראת ארץ הקודש. הקודש זה ארץ ישראל. חול זה חול. זה אותו דבר. זאת אומרת, יצחק אבינו לא מתאים למדרגה של חול. הוא גם כשהוא עובד פה, כמו שיהודה שואל, הוא עובד את האדמה בארץ ישראל, וימצא בשני 100 שערים. מה הכוונה? הוא לא מקבל לפי מדרגה טבעית. הוא מקבל פי 100 ממה שכולם מקבלים. למה? כי זה ברכה אלוקית. זה הוא לא בכלל במדרגה הזאת. הוא מדרגה שהכל אלוקי, הכל מתברך, מתפשט בצורה עצומה. תראו לעצמכם, בן אדם שם חיטה אחת, הוא מקבל 100 קילו. חיטה אחת. זה לא, אי אפשר, זה מדרגה שאנחנו לא יכולים לחיות אותה. מדרגה עצומה. אבל משה רבינו בא ואומר לו, נכון, נכון, נכון. זה נכון, אבל קהו עיניך. כלומר, אתה כבר לא כל כך שייך למדרגה של העולם הזה. יעקב נכנס, מה הוא אומר לו? וואי, גן עדן. מאיפה אתה יודע מה ריח גן עדן? אבל זה מה שהוא אמר לו. ריח בני כריח השדה אשר ברחו השם. מה אומר רש"י? ריח של שדה תפוחים, כי זה ריח הגן עדן. מאיפה יצחק אבינו יודע מה ריח גן עדן? אתה יודע ריח גן עדן? כי הוא היה שם. הוא בעצם שייך למדרגת הגן עדן. אז כשיעקב אבינו נכנס, הוא אומר, וואי, הנה, אני מכיר את זה. גם יעקב היה שם. כנראה. אתם מבינים? זה דברים שאנחנו צריכים לשים לב עליהם. זה פרטים שפתאום מגלים לך שיצחק
הוא לא רואה. הוא מריח את הריח של יעקב, מה הוא אומר? זה ריח גן עדן. מאיפה אתה יודע? כי הייתי שם. כי אני בא משם. לא, בגלל שעשיו שנגנב מידם אדם. בסדר. מאיפה אתה יודע? אתה תריח, אתה תגיד שזה ריח גן עדן, מאיפה אתה יודע? כדי לעשות השוואה, אתה צריך להכיר את זה. אם יגידו לך, זה ריח גן עדן, תגיד, זה ריח גן עדן. בסדר? היום יש פרי, קוראים לו פרי גן עדן. מה, אתה חושב שזה מה שיש בגן עדן? זה לא, זה ברור שיצחק אבינו מושר. אבל, משה רבינו אומר, אבל אצלי אין הבדל. אצלי. אני מנסה להסביר, זה לא קל. הנוכחות של השם בעולם הזה, בגן עדן, בעולם הבא, הנוכחות של השם אצל משה רבינו אין הבדל. אין הבדל. אם אתה תגיד לאדם, לאן אתה היית רוצה? אני הייתי רוצה לראות גן עדן. זה אומר שכרגע אני לא בגן עדן, ואם אני אהיה בגן עדן, אני אפגוש משהו אחר, אני ארגיש משהו אחר. או, הייתי רוצה בית המקדש. למה? כי בית המקדש אולי יש משהו נוסף, משהו אחר, נכון? או, אנחנו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, רוצים עולם שכולו טוב, עולם ש... אבל משה רבינו לא צריך לבקש את זה. למה? לא היה הבדל אצלו בין הנוכחות של, הרגשת הנוכחות של השם בעולם הזה ובעולם הבא. הוא הרגיש, מרגיש את הנוכחות של השם בעולם הזה ובעולם הבא, אותו דבר. אז תגיד, עולם הבא, מה העולם הבא? אז יש לך כבר את העולם הבא, אז מה תבקש עולם הבא? תבקש גן עדן? אז זה מה שהוא אומר לו, הוא אומר לו, בסדר, נכון, אתה, בזכות העקדה, הגעת למדרגה שראית את השכינה, אבל בזה זה נגמר. אתה שם, כשאתה שם, אתה עם השכינה, אבל כשאתה פה, לא רואה כלום. אני, כשאני פה, אני רואה מה שאתה רואה שם. זה מדרגה של משה רבינו, אנחנו לא מבינים בכלל מה זה אומר. אתם מבינים? זה המדרגה, מה שמשה רבינו רואה כאן, זה מה שיצחק יכול לראות שם. אז אין הבדל אצלו. ולכן משה אמת ותורתו אמת. אתם יודעים למה? כי בעולם הזה, אם אנחנו לא לומדים תורה, ואנחנו לא לומדים גמרא, ואנחנו לא מקשים, ואנחנו לא מתרצים, ולא מסבירים לנו, והחכמים לא מלמדים אותנו, ולא מסבירים לנו אלף פעמים, ורשי ותוספות, ורמב״ם, וריש, וריב, וראש, ושולחן ערוך, וכל מה שאתה רוצה, אתה טועה? אתה לא מבין את התורה נכון. למה? כי אתה בעולם הזה? אז אתה טועה? יש אנשים אומרים, אני לא רוצה שהחכמים יסבירו לי את התורה. אני לא צריך את החכמים, אני לא צריך רבנים, אני קורא ומבין לבד. אני מודיע לך, אתה טועה. למה? אתה בעולם של תורה? כדי לקרוא את התורה ולא לטעות במה שאתה לומד בתורה, אתה יודע באיזה עולם אתה צריך להיות? בעולם שכולו תורה. אתה חי בעולם שכולו תורה? למה? אין לך יצר הרע? אפילו בדברים הכי פשוטים אתה טועה. אפילו בדברים הכי אלמנטריים אתה טועה. לפעמים אתה עושה חשבון, אתה טועה. 34 ו-13, 86. סליחה, טעיתי. אז מה? אבל דברים הכי פשוטים אתה טועה. אז אתה חושב שאתה יכול לקרוא את התורה, ואתה תבין מעצמך. ככה אחד סיפר לי, שעכשיו יש מודה חדשה, אופנה חדשה.
לא צריכים שאף אחד יסביר לך, אתה לוקח את התורה, מה אתה מבין? מה אתה מרגיש? ברור שאתה טועה. אני אשאל אותך עכשיו, קר או חם? אחד אומר לי, חום, חבל על הזמן. השני אומר לי, קר, מה קורה פה? תביא מאי. אתה לא רואה את זה? ואתה רוצה, אתה רוצה ללמוד תורה ולא לטעות בהבנת התורה? זה לא יכול להיות. כמה אדם צריך לעבוד כדי לנסות להבין שלוש שורות בגמרא? שלוש שורות. תשמע, זה, הוא אומר ככה, אביי, רבא, רבא, אביי. למה? כי אתה לא חי בעולם של תורה. משה רבינו, הוא חי בעולם של תורה. אצלו הכל תורה. לכן משה אמת ותורתו אמת. אם זה לא תורת משה, אני לא מאמין לך. רק משה רבינו יכול להסביר לי מה זה התורה. רק הוא יכול להגיד לי תורה. רק הוא יכול להגיד לי, תשמע, הייתי בעולם התורה. עולם התורה קדם לעולם הזה. תורה קדמה לעולם, ככה אומרים חכמים, תף, תף, תקשיבו טוב, תף, תף, היא קדמה לעולם, 900, תף, תף, קוף, עין דלת דורות. מה זה אומר? לא יודע. 976 דורות קדמה לעולם הזה. מה זה דורות לפני העולם הזה? הכוונה מדרגות. היית שם? היית שם? שם היית? ועוד 26 דורות מאדם הראשון ועד משה רבנו. סך הכל 1,000 דורות. היית שם? היית? הגעת לעולם התורה? לאכל התורה, הגעת? לא. אז מאיפה אתה יודע למה מתכוונת התורה? רק משה רבינו יכול להגיד לנו, כי הוא היה שם. זה מבחינת משה רבינו נקרא פנים אל פנים, פה דבר בו. אני מדבר עם משה רבינו תורה, הוא מבין אותי לא כמו שמבינים את התורה כאן, כמו שהיא שם, בעולם העליון. כמו שהרמב"ן כותב בהקדמתו לתורה, שכל המילים של התורה זה שם השם. בראשית אמרת שם השם, ברא אמרת שם השם, אלוקים אמרת שם השם, את אמרת שם השם. מה זה? אתה רואה פה את שם השם? במילים האלה אתה רואה את שם השם? השמיים אמרת שם השם, אתה רואה את שם השם? מה אני רואה שמיים? מה אתה רואה? ואת הארץ, מה אני רואה? ארץ. משה רבינו, הוא רואה את המילים האלה, הוא קורא את המילים האלה, מה הוא רואה? שם השם. מה, אנחנו מבינים? כן, משה. אם הוא כבר בקרבת אלוקים כל כך גדול, למה היה כל כך נחוץ אצלו להגיע לארץ ישראל? משה רבנו, הוא רואה את הוא רוצה את מלכות השם בעולם. אצל משה רבנו אין צורך להיכנס לארץ ישראל. זה סוד שאסור לספר אותו. אין צורך לזה. כי אנשים יתחילו להגיד, אתה רואה? לא חייבים להיכנס לארץ ישראל. כן, אם אתה משה רבינו, אם אתה משה רבינו, אין בעיה. גם הוא לא חייב. אין צורך. אין צורך. אתה מבין? אתה רואה? כבר קשה לו. למה אין צורך? אתה רואה? אתה מבין? אמרתי לכם. אבל משה רבינו רוצה את מלכות השם בעולם. זה כל העבודה שלו, זה כל התפקיד שלו. מה התפקיד שלו? זה לקחת את התורה מאותו עולם שהוא היכל התורה, שהוא קדם לעולם תו, תו, קוף, עין, דלת, דורות, ולהוריד, להוריד, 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 וזה הסיפור שיש לנו בגמרא, שאומרים שמשה רבינו צריך לריב, להתווכח עם המלאכים. המלאכים אומרים, והקדוש ברוך הוא, מה?
התורה שייכת לעולם הזה, נכון? הקדוש ברוך הוא מסכים או לא מסכים עם המלאכים? לא מסכים. אז תדעו לכם, הוא מסכים. וההוכחה שהוא לא נותן להם תשובה, אלא הוא אומר למשה רבנו, אתה תחזיר להם תשובה. למה? כי אתה רוצה להוריד. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מסכים, הוא לא נותן תשובה למלאכים. הוא נתן תשובה למלאכים? הוא לא נתן תשובה למלאכים. תבדקו בגמרא, זה לא הקדוש ברוך הוא נותן תשובה למלאכים. מי נותן תשובה למלאכים? משה רבנו. משה רבנו, הוא רוצה שמלכות השם תופיע בעולם. הוא רוצה שהתורה היא תרד, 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 עד שיהיו כמה יהודים שישבו בבית מדרש ובישיבה, ויעסקו בתורת השם. כלומר שהשם יהיה כאן, בבית המדרש, איתם. אם היינו מרגישים את זה, והיינו מבינים את זה, רבותיי, היינו מתעלפים. ככה אומר האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש אומר ככה, אם האדם היה מבין מה הוא לומד כשהוא לומד תורה, עקרונית, ברגע זה הוא הופך להיות אדם משוגע. ככה הוא כותב. הוא לא יכול להישאר שפוי. זה כמו משה רבנו בלי מסווה. אז הוא, משה רבנו, רוצה להביא את ההתגלות האלוקית כמלכות השם בעולם. עכשיו, שיא ההתגלות האלוקית במלכותו, זה בארמון המלך. איפה זה ארמון המלך? ארץ ישראל. בארמון המלך. ארמון המלך זה ארץ ישראל. זה נקרא פלטרינה המלך. ככה זה נקרא במדרש. זה הכוונה, זה ארמון המלך. אז משה רבינו אומר, הקדוש ברוך הוא, תן לי. אומר, לא, אתה לא יכול לעשות זה. אתה תעשה את זה צ'יק צ'אק. אבל צריך קודם כל להכין את העולם בשביל זה. אני שומר לך את זה לאחרית הימים. שכתוב במדרש שלעתיד לבוא, משה רבנו יבוא, יחד עם אליהו והמשיח, והוא ייכנס לארץ ישראל, ואז לא יהיה יותר חורבן. כי משה רבנו בא על המקום, כן, אבל אנשים לא מוכנים. לא מוכנים. לא היו מוכנים בפעם הראשונה שהוא ירד עם לוחות הברית. אנחנו חייבים לחכות לזה לעוד שבוע, ליום הכיפורים, כדי לקבל לוחות הברית. הוא, על הפעם הראשונה, רוצה לבוא עם לוחות הברית, וזהו. מה הבאת? הבאת את מתנת השם. בבקשה, בוא תרגישו. זה הקדוש ברוך הוא כתב. בוא תרגישו. תרגישו. לא, מוכנים? מי מוכן? מישהו היה מוכן? הוא הבין את זה, אז מה הוא עשה? שבר את הלוחות. מה הכוונה שבר את הלוחות? הכוונה, טוב, זה ייקח עוד כמה אלפי שנים. מלאכים צדקו. מה? מלאכים צדקו. ביסוד. אבל הם לא צדקו מול משה רבנו. כי משה רבנו אומר, בסדר, מלכות השם בשמיים. אני רוצה מלכות השם פה. זה השליחות שלי, זה התפקיד שלי. הוא ניסה ושבר. אבל בסוף הוא הצליח. זה יום הכיפורים. בסוף הוא הצליח, לא ויתר. הקדוש ברוך הוא סלח לו בהתחלה על חטא העגל, אבל הוא אמר, אני לא נותן לוחות הברית. מה, אתה חושב שלוחות הברית, מה, משכפלים לוחות הברית? מה, זה סמכונת שכבול ללוחות הברית? זה דבר אלוקי. לא הגיע למטרה, שרבינו, לא, אני לא מבטר. עד שהוא ירד ביום הכיפורים עם לוחות הברית. זה הסוף של יום הכיפורים. מה זה הסוף של יום הכיפורים? שאנחנו חוזרים בתשובה, מבקשים סליחה ומחילה, שהשם יסכים להיות איתנו כאן. ולכן לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים. ימים טובים לישראל יום הכיפורים. מה, אתה עצוב ביום הכיפורים?
אתה שמח שאתה מוכן לעשות הכל כדי שהקדוש ברוך הוא יהיה כאן, כמו מי שאומרים לו, תשמע, המלך רוצה לבקר. הוא אומר, וואו, באמת, איזה יופי, אין כביש. המלך לא יכול לבוא ברגל. יש בוץ, יש לכלוך. אז הוא אומר, צריך להכין כביש. תוך כמה זמן? שבוע ימים. קדימה, כולם לצאת לעבודה, מתחילים לעבוד, איזה, מסדרים, מהר, מהר, רבותיי, לא נשאר הרבה זמן, המלך רוצה להגיע, צריך להכין לו כביש, קדימה, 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 זה הסיפור, זה העניין, להכין את הכביש למלך, ומשה רבנו לא מבטא, כי הוא יודע, המלאכים אומרים, אין בעיה, עזבו את העולם הזה, תנו לעולם הזה להיחרב, נגמר עם העולם הזה. ראית מה שקרה מאז שנברא העולם? אתם רוצים לספר לכם מה קרה מאז נברא העולם? אומרים המלאכים, מה אתם חושבים, שהיה ויכוח קל למעלה? רצו לשרוף את משה רבינו, כתוב. למדתם את הגמרא הזאת מסכת שבת? רצו לשרוף אותו. אז משה רבינו אומר, מה אתה עושה? מה? אתה תיתן לנו, אתה חושב שניתן לך להוריד את התורה למטה אחרי דור המבול ודור הפלגה וסדום ועמורה ומצרים? לא, לאן נגיע? די! בוא נסחוף את הכל ונחזיר את התורה למקום ה... אמר משה רבינו, לא, פה למטה אני רוצה אותה. וזה מה שהוא מוכן לעשות, וזה ייקח לו הרבה זמן, אני יודע למה הוא צריך. אבל כמו שאמר למלאכים, מצוות, תפילין, סוכה. זה העניין. זה נקרא לסלול את הדרך. מה רצו התורה לשים במוזיאון למעלה? לא מוזיאון בכלל, איזה מוזיאון. אתה יודע, התורה איך היא חיה, למעלה. אתה יודע איך המלאכים מקיימים את התורה, מה זה מוזיאון? סוכה ותפילין? הכל. למה הקדוש ברוך הוא בעצמו מניח תפילין, כתוב בגמרא? ככה כתוב בגמרא, מסכת ברכות. מה אתה חושב, שהתורה לא חיה למעלה? כל הצדיקים וכל החכמים וכל אלה שמסרו את הנפש על קידוש השם למעלה, הם לא כרגע עם התורה. הם יושבים, הגמרא מספרת שיש שם ישיבות ועם ראשי הישיבות שהיו למטה. שלט רבי חייא. מה? כן, פה זה הישיבה של רבי חייא. אתה רוצה להיכנס? השאלה אם אתה תבין, זו ישיבה לרמה מאוד גבוהה. ככה כתוב בגמרא, שיש ישיבה כזאת, ישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, ישיבה של רבי עקיבא. מה אתה צוחק? זה התורה היא חיה למעלה. אבל משה רבינו רוצה קידוש השם. מה זה קידוש השם? שלא רק העולם הבא, עולם התורה, עולם האמת כולו מוצלח. הוא רוצה שהעולם הזה, למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה. גם. אז אם העולם הזה לא יצליח, יגידו, אז הקדוש ברוך הוא הצליח לברוא את הגן עדן, הוא הצליח לברוא את העולם הבא, והוא לא כל כך הצליח עם העולם הזה, חס ושלום. אוי ואבוי לנו. זה העבודה שלנו ישראל. העבודה שלנו ישראל זה זה. זה לכן אנחנו, יש לנו שליחות, והשליחות שלנו היא לא קלה. לא מבקשים מאיתנו לתקן את הגן עדן, לא צריך. לא מבקשים מאיתנו לתקן את העולם הבא, לא צריך. אנחנו מבקשים מאיתנו לעבוד קשה, להכין כביש למלך. בדיוק העניין. היום, אתם יודעים מה קרה היום? היום? אתם יודעים או לא? הכהן הגדול היה עוזב את הבית שלו, והיה נכנס לקודש, לבית המקדש, לשבעה ימים. מה לעשות? להכין דרך לקודש הקודשים. מה צריך להכין דרך לקודש הקודשים? תנסה אתה להיכנס לקודש הקודשים. נראה אם אתה תעשה מילימטר ואתה תהיה עדיין בחיים. אי אפשר. והכהן הגדול כל יום הכין את הלב, את הנפש, את הנשמה, את הגוף, להיכנס עד לקודש הקודשים. פשוט. אנחנו מלווים אותו.
אמן. האם נמצא בהשראה? לא, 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 ל